אהלן, איציק פולק, שלום אלון. מה שלומך? יש לי את הכבוד ואת הזכות לארח את האחד והיחיד, קולגה שלי. אנחנו אוכלים ביחד, אנחנו מטיילים ביחד, אנחנו ישנים ביחד, כי שנינו מורים לשלח בתיכון נשר, בקריית חינוך נשר, גם בחטיבות, אבל היום איציק הוא האישו. אז כדי להכיר את איציק ככה כמה משפטי פתיחה, אני יכול לומר לכם שנמצא אצלנו מורה לשלח חמוד במיוחד, שנשוי לעינת, והוא אבא לשלושה מקסימים, אראל, שחר ועומר, בסדר הזה. אנחנו צוחקים תמיד שהחלוקה בינינו היא שאני מדבר על החי והוא מדבר על המת. אני רודף אחרי פרפרים בזמן שהוא רודף אחרי צלבנים, עוד מעט נכיר את לא זה. צלבנים, אבנים. צלבנים זה נורא ממוקד. צודק, צודק, תיקון שלי. וכן, השיגעון הגדול של האיש הזה, אנחנו חושפים פה, מוציאים את הדמות מהארון. האיש הזה אוהב את עכו, את העיר עכו, שמעתם נכון, האיש מדבר בעברית בלי קושי, אבל בלילה הוא חולם על הכואית, הוא ממש בימים אלה, הוא מסיים את הדוקטורט שלו על העיר העתיקה. האיש לא התאהב בוונציה ולא התאהב בפריז, לא באפריקה או דרום אמריקה, האיש אוהב את עכו. לא פעם אני תופס אותו על חם, על איזה הר או נחל עם כיתה ט'3 או ח'4, ואני רואה שהוא מתחיל לדבר איתם סתם כך על עכו. ואני שואל אותו, מה הקשר עכו עכשיו? והוא עונה לי שעל אהבה אפשר לדבר בכל מקום. אז כדי שנתחיל באמת ממי אתה ובכלל על עכו, אז איציק, ספר לנו מתי הייתה הפעם הראשונה שלך. תראה, אז קודם כל באמת, הפעם הראשונה של רובנו הייתה כשהלכנו לאכול שם את החומוס צ'יפ סלט של פעם. היום כבר אין את זה כמעט, אבל זה לא התחיל בזה. זה התחיל בזה שהייתי צריך לעשות איזשהו תזה לסיים את התואר השני שלי, וחשבתי מה לעשות, ואני נורא אוהב מפות, ואני נורא אוהב להתעסק עם מפות, וחשבתי מה אני עושה. ואז אמרתי, אולי אני אעשה משהו בעכו, עכו זה קרוב לי הביתה, ויש מפות שאפשר זה, ומפות יפות. ובסוף אמרתי, יאללה, נלך על משהו קרוב לבית, אני גר בקריות, אז זה באמת קרוב, אבל בפועל אין לזה שום קשר, עבודה אינטנסיבית, וזה לא משנה כמה זה קרוב, וזה ככה התחלתי. אה? מזה זה התחיל. מה מאכזב? ומשם, חשבתי שתגיד שכילד אתה הגעת אל העיר הזו עם אבא ואימא ולקחו אותך אז לשתות אמרתי, רימונים אז קודם כל זה נכון, והולכים בשוק, ומגיעים לנמל, ונוסעים, מפליגים בסירה לאיזה שייט קצר, ואוכלים שם את החומוס צ'יפ סלט בכל המקומות, ולכולנו זה היה. אבל היום אני רואה את עכו מזוויות מאוד אחרות, ובעיקר ממתחת לאדמה, ולא מעל האדמה, למרות שמעל האדמה יש המון, גם דברים חשובים שקשורים ללמטה, אבל משם בגדול זה התחיל. וזה התחיל מזה שיש הרבה מתחת לאדמה שעוד לא מספיק יודעים, ושיש עוד מלא שאלות, ומזה זה מתגלגל, והתקדם לאן שאני היום נמצא בעצם, עם המחקר שלי שהוא מאוד גדול. אתה למעשה חוקר, אתה ארכיאולוג, אתה היסטוריון, מה אתה? חוץ ממורה לשלח שעל זה נדבר מעבר, אז בהמשך. קודם כל אני מאוד מאוד אוהב ארכיאולוגיה, ואני מאוד מאוד אוהב היסטוריה. זה מאוד מעניין אותי ומסקרן אותי. אני תמיד מסביר גם לתלמידים שלי כשהייתי בתיכון, בבגרות שלי קיבלתי ציון לא גבוה בהיסטוריה. אבל כשהתבגרתי הבנתי ולמדתי את הסיפורים. כי בסוף אנחנו מספרים סיפורים. ואנחנו רוצים שהם גם יהיו עם עובדות מציאותיות ונכונות, אבל מספרים סיפורים. והארכיאולוגיה מצד אחד מאפשרת לנו לראות את הסיפור הזה בעיניים. כי כשאנחנו קוראים, אז זה בראש שלנו, והראש שלנו הוא לא תמיד רואה את הדברים כמו שאולי הם היו. ופתאום אתה נכנס לזווית אחרת לגמרי, שאתה קורא ביד אחת, והולך ורואה את הדברים סביבך. וזה דבר שהוא גדול. עכשיו, אנחנו עושים את זה הרבה עם התנ"ך. אנחנו מורים לשלח, זה אפילו חלק מההנחיות שלנו, ואנחנו הולכים עם התנ"ך, ובכל מקום בארץ אתה פותח את התנ"ך, ואתה יכול לקרוא על המקום שאתה מסתובב בו. אז אותו הדבר אצלי, רק שאני מתמקד במקום מאוד ספציפי,
בעכו. ואם אנחנו מתכנסים, אנחנו בתוך הפורמט של 555, מתכנסים לישורת הראשונה של ה-40 שניות האחרונות, מה בעצם אתה יכול לקחת איתך מתוך הדבר הזה, לצאת אל תוך שיחה של עכשיו של חצי שעה שעוסקת בעיר הזו? למה כדאי להישאר כאן? יש לך 30 שניות. אז קודם כל זה מאוד מעניין לראות שדברים לא השתנו בכלל. אפילו המקומות נשארו אותם מקומות, שבעכו זה פשוט במפלסים שונים. אבל אותה פוליטיקה, אותם אנשים, אותם החיים, אותם חששות, אותו מצב. אנחנו חיים ב5,000 שנים האחרונות, את אותו הרגע בדיוק כל פעם מחדש, רק במקום אחר עם אנשים אחרים. פשוט ככה. אז עכשיו אנחנו נלך לראות מי הם האנשים ואיך אפשר להגיע אליהם. אז לפני שאנחנו ככה נכנסים עוד קצת להישאר ברומנטיות של הפגישה הראשונה, היום אתה רואה את עצמך לוקח את עינת, אשתך היקרה, לעכו, לארוחה רומנטית בתוך... אז על זה אני אגיד שני דברים. חלק מהמחקר שעשיתי בתואר השני, שעסק בעכו, היה מפות, סרטטתי מפות, שאולי אני אספר על זה גם כן, זה חלק מישראל, לא יעזור כלום, זה אנחנו. אבל סרטטתי מפות, והלכנו בעיר העתיקה, זה היה בהתחלה שהיא עוד לא הבינה את המשמעות של העומקים, שאליהם אני הולך להיכנס, גם מבחינת הזמן בבית, והלכנו שם באיזשהו מקום, והיא אמרה לי, אתה לא רואה פה כלום, נכון? אתה רואה קווים, אתה רואה סמטה מהמפות שלך, אתה לא רואה מה הולך סביבך. אז אמרתי לה, זה קצת משעשע, אבל כן. והיא גם, אי אפשר לערבב שמחה בשמחה עם עינת ועם עכו. כי עינת באיזשהו מקום קצת, היא טוענת שיש לי פילגש, שהיא תמיד מקבלת אותי ואני תמיד יכול לבוא אליה. היא דואגת לי לאוכל, היא דואגת לי לכל מה שאני צריך, ואני יכול להיכנס שם בכל מקום, וזו עכו. וזו עכו. זו עכו. כן, ואתה אמרת לי, אני זוכר פעם שאם להתאהב, אז למה לא התאהבת ברודוס או פריז, דווקא בעכו? נכון. כשעינת ראתה שאני באמת מעמיק עם העניין הזה, ומתחיל להיסחף לי בנושאים האלה, בעכו, אז היא אמרה לי, תשמע רגע, מכל המקומות בעולם, כאילו, יש לך את ונציה, ורומא, ופריז, לונדון, מכל המקומות בעולם דווקא עכו. אז אמרתי לה שאם היא תמשיך ככה, המחקר הבא שלי על טבריה. אז שוב, לשמור על פרופורציות, זה תמיד נכון. בהחלט זה נשמע מאיים כמחקר הבא. האמת שטבריה מדהימה, אני רק אומר במוסגר, סיפור אחר. נכון, נכון. אבל אני רוצה בכל זאת להיכנס אל תוך המחקר הזה. ראשית, הוצאת איזשהו מחקר, ספר עב כרס שעוסק בכל התוכן שאותו אתה חוקר, את כל העומקים של הדברים, גם עם מפות שאתה מפיק בצורה מופרעת. אני רואה אותך במהלך טיולים שנתיים, תוך כדי שאנחנו מטפסים על ההר, אתה עדיין עובד על הדוקטורט, בכל המתנה אתה עוצר רגע ובודק עוד פעם את ההגעה של הדברים שכתבת, שיגעון אמיתי, כאילו התמכרות טוטלית לדבר הזה, אבל מה קורה שם בין הסמטאות באמת שהוא כל כך מעניין, שכל כך מושך אותך? איך זה קורה דבר כזה? אני סך הכל, אני זוכר, הכרתי אותך בחור נורמטיבי לחלוטין, איך זה קרה? אז אולי אתה הבעיה, אלון, כי כשהכרת אותי הייתי נורמטיבי, ואז הכרנו והתחלנו לעבוד, אבל תשמע, אנחנו אוהבים לחפש תשובות, יש לנו שאלות כל הזמן על כל דבר. אני בטוח שגם לך כחוקר טבע ופרפרים, מעניין אותך לדעת איך זה קורה ומה קורה ומאיפה הוא מגיע, ובגלל זה אתה מציב את המצלמות. אז אותו דבר אצלי. אני קראתי כל מיני דברים, ואני רוצה לדעת איפה הם. עכשיו, זה האמת, יש לי סיפור מגניב. לפני בערך 100 שנה, מה? לך על זה. אז לפני בערך 100 שנה, אני אפילו אשים את זה ברקע כדי זה יהיה לזה אפילו אפקט עוד יותר טוב. לפני בערך 100 שנה, אתם רואים את זה? וואלה. בעצם צילמו את הדבר הזה בשנות ה-20 של המאה הקודמת, את הדבר הזה, איזשהו כתובת מעניינת, ואפילו איזה ארכיאולוג בא וממש כתב, ממש עשה סרטוט ביד של כל הדבר הזה, וכתב את כל הכתובת, יש שם כתובת מדהימה. וחיפשתי אותה מלא זמן. עכשיו אנחנו יודעים שהמסגד הזה, אנחנו יודעים איך קוראים לו מסגד אל רמל,
ואנחנו מכירים אותו, ואנחנו יודעים איפה הוא, אבל את הכתובת הזו לא מצאנו. ושאלתי ארכיאולוגים, וכאלה שהם מבינים, לא סתם ארכיאולוגים שלא, כאילו, ממש ארכיאולוגים שבתוך העניינים, והם אמרו לי, כן, כן, זה שם ליד הזה, וכן, כן, ליד ההוא, והם, ולא מוצאים. ואז איזה יום אחד, חבר טוב שאולי אני אדבר עליו בהמשך, הלך בשוק בעכו, ושיפצו שם את אחת החנויות, והוא הסתכל פנימה, והוא פתאום ראה את הדבר הזה, כאילו, סתם, בלי שום קשר לכלום. עכשיו, כאן בתמונה הזו לא רואים, אבל למטה בצד יש בלנדר, ובצד שני יש סוכר, כי זה חנות שייקים כזו, וזה המקום, זה הדבר. ופתאום אתה מגלה דבר כזה, שבמשך המון שנים מחפשים אותו, אני רואה את הדברים האלה, אני מתמוגג, אנשים ישבו והשקיעו זמן אדיר כדי לסטט את זה, וזה כתובת של איזשהו בן אדם שכותב שהוא תרם כסף לכנסייה הזו, לפנות כנסייה. ואנחנו יודעים שבעכו בתקופה שאני חוקר, בנו כנסיות. אז זה שייך לתקופה הזו, זאת אומרת, יש לנו פה דברים מעניינים, וגם כל הזמן מגלים דברים. כל פעם מגלים משהו חדש. סיפור אחרון, כי אני לא רוצה להעלות מדי את כולם פה, אבל לפני כמה ימים, ביום חמישי האחרון, קיימנו כנס. ובכנס הזה דיברה ארכיאולוגית שחפרה שם במקום שנקרא גן החפיר בכניסה לעיר, ומצאו שם משהו שנראה כמו גשר, שאפשר להוריד ולעלות. עכשיו אנחנו מחפשים את השערים האלה, והנה מצאנו עוד חתיכה, זה עדיין אפילו לא פורסם בשום מקום, ולאט לאט אנחנו מוצאים עוד חלק ועוד חלק, ואנחנו יכולים מזה לבנות תמונה שלמה מתוך הידע ההיסטורי שלנו, וזה דבר שהוא מבחינתי מדהים. וכשאתה מסתכל על הדבר הזה, הזכרת את הכנס, קודם כל זה כנס שאתה מפיק, יחד עם עוד שני חבר'ה, נכון? כנס שאנשים... זה גם סיפור מדהים. ואשכרה שומעים על עכו, מדברים עכואית, כלומר אנשים שהם אדיקטים כאלה לעיר עצמה, נכון? גם משוגעים לדבר, וגם כאלה שאוהבים לשמוע ולהכיר את ההיסטוריה של ישראל באופן כללי. עכו היא חלק מהמדינה שלנו, היא חלק מהעבר שלנו. היא גם חלק מהסיפור המאוד ענק הזה, שקוראים לו ארץ ישראל, כי זה קיים פה כבר אלפי שנים, זה לא מהיום. ויש פה דברים מעניינים. עכשיו, אני למשל, כשהתחלתי לכתוב את התזה שלי בתואר השני, חיפשתי מידע. אז אמרתי, איפה יש מקום יותר טוב מאשר בעכו? נלך לרשות העתיקות. הייתי ברשות העתיקות, והחוקרים שהיו מאוד נחמדים עזרו לי וכיוונו אותי לאן שאני רק יכול, ואמרתי להם, איך זה שאין לכם פה ספרייה גדולה עם ספרים של עכו? אז הם אמרו לי, כי אין, יש לנו פה כמה ספרים שלנו, אבל זה מה יש. אמרתי, טוב. אז הלכתי למחלקת התיירות של העיר, ושאלתי אותם, יש לכם פה ספרים על עכו? אז אמרו לי, תבדוק אולי בספרייה העירונית, ובספרייה העירונית יש איזה חצי מדף. ואין, וזה שיגע אותי, ואמרתי, אין, אני חייב לעשות משהו. ואז פגשתי בחור נחמד שקוראים לו רומן, שראיתי שהוא גם מבין עניין, ומאוד סקרן, ומאוד מרותק מהנושא של עכו. ודיברנו על הדברים, והוא אמר לי, וואלה, אתה צודק? באמת כל החומר מפוזר, אין שום דבר מאורגן. ושנה אחר כך פגשנו עוד בן אדם, שגם הוא שותף לאותו הדבר, אנדרו עבדו, ושלושתנו בעצם אמרנו, בואו נעשה משהו, בואו נעשה צעד כדי לקדם את העניין הזה של חקר העיר. והתחלנו מספרייה, מלהקים ספרייה פיזית, שחוקרים יוכלו להגיע ולמצוא מידע שקשור בעכו. עכשיו, אין לנו כסף, אין לנו תקציבים, אין לנו כלום, אז כרגע ספרייה שלנו בעיקר דיגיטלית, ויש ניסיון מול רשות העתיקות, אבל צריך מקום פיזי לזה, וזה מורכב, יש מורכבויות. אז חלק ממה שאנחנו עושים גם אלו כנסים. אז עשינו כבר 4 כנסים, עכשיו סיימנו את הרביעי, ולמרות המצב הביטחוני ולמרות הכל הגיעו 90 איש, שזה מדהים, שבאים לשמוע על עכו, זה בהחלט לא מבוטל. כשאני חושב על זה עכשיו, כשאתה מדבר על המחקר ואספתם ואת הדברים, אם אני מרכז את זה, אומרים הרבה פעמים שמחקר בא להוכיח את מה שכולם כבר יודעים, כאילו זה התפקיד, אז איפה המחקר שלך עומד בתוך הדבר הזה? זה רק זה לאסוף מידע, כלומר לקחת פאזל ולהפוך אותו לתמונה? אז קודם כל, עד היום, עד המחקר שלי, נעשו מחקרים שהם מאוד נקודתיים. היו ניסיונות, כן, לכתוב על העיר באופן כללי כמתחם אחד גדול, כיחידה אורבנית אחת.
אבל עשו את זה בצורה שהיא לא נכנסה לעומקים, גם באותם השנים שכן עשו מחקר כזה, היו שני מחקרים כאלה בסך הכל, אבל גם עשו את זה בתקופה שעוד לא גילו המון תגליות שהיום אנחנו כבר מכירים וגילינו. ויש הרבה דברים שהם קצת שונים ממה שחשבו. אז קודם כל יש כן דברים חדשים שאני מגלה, אבל אחד התוצרים החשובים ביותר שלי זה המפות. אני משתמש במפות שהן מעודכנות, כדי לנסות ולזהות את המקומות על מפה שהיא עדכנית של היום. זאת אומרת, היום אתה יכול ללכת עם המפה שלי, ליד קניון עזריאלי בעכו, ולדעת לפי המפה שלי, שליד הקניון הזה היה שער והייתה חומה, אבל זה לא נמצא בשום מקום, אתה תלך לשם, אין שם כלום. וואלה, אז זה משהו שהוא מאוד עדכני, והוא גם די חשוב במחקר למי שעוסק בעניין הטופוגרפי. כלומר, אתה מדבר לא רק על העיר העתיקה, אלא על המרחב שבחוץ. כלומר, לא כולם פה מכירים את עכו, אבל אם אני מחבר את תל נפוליאון, את אותו תל, ואת אותו תל היסטורי עם נמל היסטורי, נכון? בואכה גני הביים של היום, אז כל האזור הזה הוא גם חלק שאתה ממפה אותו. אז קודם כל, העיר הצלבנית, אני חוקר אותה משנת 1104 שהם כבשו את עכו הצלבנים האלה, שהגיעו מאירופה, ועד 1291, שהם בעצם גורשו מכאן. והעיר ב-1104 הייתה בגודל מסוים, ב-1291 היא הייתה פי 3 יותר גדולה. היום, העיר העתיקה של היום היא בערך שליש ממה שהיא הייתה לפני 1000 שנה. ועד היום מוצאים שרידים בכל מיני מקומות, זאת אומרת, זה לא איזשהו משהו כזה מופתע, אנחנו מכירים ויודעים, יש ויכוחים על כמה הייתה גדולה העיר ואיפה הייתה החומה בדיוק, גם אני עוסק בוויכוח הזה, אבל בסופו של דבר, כולנו מבינים שהיא הייתה מאוד מאוד גדולה, וכדי ללמוד ולדעת עד כמה הייתה גדולה, אנחנו צריכים לחפור בהרבה. זה תהליך שהוא יקר. אז אתה מייצר איזשהו שלד, איזושהי תשתית שעל גביה יוכלו גם בדורות... חומר ויזואלי. כן, יפה. אז אני חייב לשתף אותך שאני, הקיץ יצא לי להשלים את כל העונות של האימפריה הרומאית. סדרה בנטפליקס, פשוט מופלאה, גם האוטומנים, גם אלכסנדר מוקדון, לקחו את ההיסטוריה, לקחו את הארכיאולוגיה, חיברו ביניהם והפכו את זה לדוקו מטורף, כאילו שאתה יושב רועד בתוך המתח, איך אנחנו יכולים להעביר את הדבר הזה לתלמידים שלנו? אני נמצא איתם בקיסריה, אני אומר, תדמיינו, פה הגלדיאטור הזה, לחם עם הגלדיאטור הזה, מכאן זינקו הסוסים, שמע, זה אתגר לא פשוט. ברעיון שלי עם איגי דיברתי על האתגר, איך לעניין אותם בפרפרים ובפרחים, ואיך אני עושה את זה, ויש לי גם את הטיק טוק כאיזשהו אמצעי. אתה רואה את עצמך כטיק טוקר מצליח דרך אפליקציה כמו טיק טוק למשל, לקחת את הארכיאולוגיה ולהפוך אותה באמת למשהו מעניין, זה חתיכת אתגר. אז קודם כל אתה צודק לחלוטין. אחד הדברים הכי מתסכלים זה להגיע לאיזשהו אתר עתיקות כזה, לראות גל של אבנים, ואז המדריך אומר לך, אתם רואים, פה היה מגדל, פה היה ארמון, ואתה אומר לעצמך, אלוהים ישמור, על מה הוא מדבר האיש המוזר הזה. אז קודם כל אין טוב ממראה עיניים. כשאתה מטייל בעכו העתיקה, ויורד אל מתחת לאדמה, למקומות, ופתאום אתה מבין שיש רחוב, ושיש מבנה, ואתה רואה את האדריכלות, ואתה רואה את הדברים, ואתה רואה את מה שנשאר, זה כבר נותן המון. לפני שנתיים... אבל בכיתה ט' תקשיב רגע, אבל. לפני שנתיים הייתי בכנס, אנחנו הגענו כנס, ולכנס הזה הגיע בחור שקוראים לו גנדי, שהוא ביחד עם החברים שלו, הם ממש ממש חיים את זה. הם לא מקבלים אותך לקבוצה, הם לא תפרת בעצמך את הנעליים בחומרים של פעם, והם עושים לעצמם את החרבות שלהם, והוא מספר שהוא טס עם זה לכל מיני מקומות. עכשיו הוא הביא חרב, כאילו שאני הייתי מסתובבת ברחוב, כנראה שעוצרים אותי, והוא טס עם זה לחו"ל, ושאלתי אותי איך אתה מכניס את זה למטוס בכלל. אז הוא אמר לי, יש אפשרויות, וזה מדהים. אתה רואה את האנשים האלה, מה שהם עושים, וזה מדהים. כמו השחזור למשל של... הם עושים את זה. הם עושים את זה. כלומר, באזור... הם משוגעים אמיתיים לדבר. אלה קרני החיטים משחזרים את הקרב של סלאח א-דין עם... נכון. עם הצלבנים. עכשיו תראה, גם כשהיום אנחנו נוסעים אל רמת הגולן. אגב, אני רוצה שנייה לעצור, אפרופו אותו קרב, שוב, תקן אותי אם אני טועה, אמר
מי סיפר שהבעיה עם הצלבנים ביחס לצבא של צלאח א-דין, שהצלבנים לא ידעו מה זה לטייל בארץ, והם פשוט הגיעו עם השריון ועם כל הציוד הכבד אל תוך קרני חיטים, אל תוך הבקעה עצמה, ואז צלאח א-דין הצית את הבקעה, והצבא הצלבני הפסיד כישלון חרוץ, והוא קישר את זה לטיולים השנתיים, ההיכרות עם השטח. כלומר, ברגע שאתה מכיר את השטח, אז אתה תוכל גם מאוחר יותר לשמור עליו בצורה טובה יותר. זה חלק מאותו, חבל לי שאני לא יכול לתת את הקרדיט למי שספר את אני הסיפור. אענה לך במשפט על זה, לא צריך להרוס סיפור טוב בשביל כמה עובדות נכונות, נכון, למה להרוס סיפור טוב עם עובדות? אבל שמע, כן, זה חלק מהעניין, לצאת בחום, עם כל השריון וכל העניינים, למרות שהם לא היו זרים בשטח, הם כבר היו פה 100 שנה, הם כבר הכירו את המטל, הם הכירו קצת את המקום, והם אבל עשו את הדברים איך שהם ראו אותם. אבל הם נכשלו, דיברת על רמת הגולן וקטעתי אותך, ואני רוצה שנתחיל להתכנס גם. אוקיי. משהו, אז דבר על רמת הגולן. אני רצית אומר, אנחנו מנסים להסביר לתלמידים על הקרב על עמק הבכה ועל תל סאקי, ואתה מסביר לתלמידים שהטנקים הגיעו מפה ומשם, אבל התלמידים כנראה בחיים שלהם לא ראו טנק נוסע. אתה לא יכול לראות את זה בדמיון שלך, זה מאוד מאוד קשה, ועל כן אנחנו נעזרים, אם זה בסרטים, ואם זה בדגמים. אין טוב ממראה עיניים, לא יעזור כלום. בסוף זה מה שאתה צריך לעשות, וברגע שאתה לוקח בן אדם, שמראה לתלמידים איך נראה אביר, מה זה אומר אבירים, שאתה לוקח אותם לקרב קרני חיטין ואומר להם, ומראה להם את השטח, זה בדיוק העניין, כמו שאתה אומר, צריך להכיר את הארץ כדי להבין את הדברים, זה חלק מהעניין. נכון, ולצערי גם ה-7 באוקטובר, זה היה איזושהי נקודת מפנה שגם פתאום התלמידים מבינים טוב יותר את המשמעות של אחריותנו על הארץ, על הזמניות ועל כמה חשוב להיות מי שאנחנו, איפה שאנחנו, גם כשאני מדבר איתם פתאום על רמת הגולן ועל מלחמת ששת הימים, ושברמת הגולן בקרב ההגנה ביום כיפור, כלומר נהרגו מאות חיילים, פתאום הם מבינים את המספר, את המשמעות של הדברים בצורה הרבה יותר, לצערי, מה שנקרא בדרך שנאלצנו כולנו ללמוד מאותו היום ועד עכשיו. בהיבט הזה דווקא זה גם מעניין, כי יש לי פה עוד קשר מצוין בין העבר להווה. כשהגשתי את הבקשה לכתיבת הדוקטורט שלי, הפרופסור שלי אמר לי, תקשיב, תתייחס גם למה שהיה מחוץ לעיר. אז אמרתי לו, מה זאת אומרת, בכפרים וכאלה מסביב? הוא אמר לי, לא, היו אנשים שחיו, ממש מחוץ לחומה, גרו בכל מיני מקומות, ואמרתי לו, אבל זה לא הגיוני, כאילו, למה אנשים יצאו לחיות במקום כזה, שיש סכנה ביטחונית כל כך קשה מסביב, כי במשך בערך 50 שנה הצלבנים נלחמו במוסלמים מסביב, בממלוכים שמסביב, והוא אמר לי, תשמע, גם אנחנו היום חיים פה בתחושה שאנחנו נשאר פה לנצח נצחים, אבל מי יודע מה יהיה מחר? וזה ממש נכון. אבל היום מבינים את זה טוב יותר, כי כשאני מדבר עם התלמידים... אנחנו חיים את זה. נכון, כשאני מדבר למשל על קיסריה, אני נמצא איתם בקיסריה, ואני אומר להם, דרך קיסריה, המעבר הזה, מהרומאים לצלבנים, ועוד קודם יוונים, ואחר כך טורקים ובריטים, זה כמו תפוח אדמה חם, ודרך קיסריה אנחנו יכולים ללמוד בכלל על המאבקים בארץ, והזמניות של כל תקופה ותקופה. וצריך את הדעת, אבל אם אנחנו כבר באמת בהתכנסות הזאת בינינו, כשאני מסתכל על עכו בכלל, וההתנהלות של עכו בעבר, מי מנהל את עכו בעבר? כלומר, כשאני הולך רגע לנטפליקס ולאימפריה הרומאית, אני רואה יש שם המון אגו, מאבק בין גברים, בין קליגולס לקומודוס, קומודוס לאוגוסטוס, אחרים בכל תקופה. מה קורה בעכו בתקופה שאתה חוקר? ובאמת, זה העתיד שלנו, כלומר, הגברים ינהלו את העולם שלנו לנצח, כך זה בעבר, כך זה בהווה, כך יהיה בעתיד? אני בדעה קצת אחרת, אבל מי שיצא לו לראות את משחקי הכס למשל, אז יש שם את הסיפור על המלכה, סרסי, שהיא שולחת את בעלה, המלך, לעשות איזה מסע ציד, ובמסע ציד הזה הוא נפצע מאוד מאוד קשה, ואחרי כמה ימים הוא מת.
והיא נשארת המלכה בפועל, לדעתי רוב הסדרה, מי שיצא לו קצת לראות. אז לא המציאו את זה כנראה, כי ובעכו, ב-1165 או משהו כזה, היה מלך, שלמלך הזה קראו פולק משרתר, והוא היה נשוי למלכה שקראו לה מליסנדה, והוא יצא למסע ציד כזה נחמד בעינות הנעמן ליד הבית שלנו פה בקריות, והוא נפל מהסוס שלו, ואחרי כמה ימים הוא מת בעכו, ומליסנדה נשארה מלכה המון המון שנים, היא הייתה מלכה עוצרת, והיא ניהלה המון המון דברים מאוד מרכזיים שהיו בעכו, במהלך המאה ה-12, בתקופה הזו שהיא שלטה, והיא שלטה המון זמן. אז היו הרבה מלכים, והאמת שנשים חושבות יותר טוב מגברים בעניינים האלה, לפחות לאורך ההיסטוריה, מה שרואים. בתחום שלך, בתחום שלך בעכו יש מדריכות? אני לא ראיתי מדריכות בעכו, בנות מדריכות. שמדריכות? כן. קודם כל יש מדריכות. או, בעכו. יש חוקרות. מה? יש חוקרות מאוד מאוד רציניות ומשמעותיות שחוקרות את עכו. יש גם הרבה חוקרים, אבל ארכיאולוגים, יש המון ארכיאולוגיות למשל. כלומר, זה לא עניין נישתי. נישתי, גברים, נשים, זה כמו תא משפחתי כזה שבנוי אולי זה כמו עם המורים, כי רוב האוכלוסייה של המורים הם מורות, כי בסוף צריך כסף, ואז הבעל הולך לעבוד והמורה הולכת להביא את שלה, וגם בארכיאולוגיה זה לא שונה בהרבה. השכר הוא לא בשמיים, אבל הסיפוק הוא עצום למצוא. אתמול מצאו מטבע זהב עתיק, מדהים, אני לא יכול לחשוף יותר מדי, אבל כן, מהתקופה הבאסית כנראה, שזה מדהים. אז אפרופו מטבעות זהב, אם אנחנו ככה מתכנסים לסיום, יש עתיד לעיר עכו. יש לי חבר מדריך בעיר עכו, ובאמת מלפני אותן המאורעות של לפני מספר שנים, בהתפרעות שהתרחשה שם אחרי השריפה של המסעדה של אורי בורן, מסעדת הדגים, הוא אמר, אני סיימתי עם עכו, אני לעכו לא נכנס כמדריך, לא ממליץ על עכו, לא רוצה לראות את העיר הזאת יותר. וכששאלו את אורי בורי אגב, אם לא מפריע לו להיות במקום שבו הערבים שרפו לו את המסעדה, אז הוא אמר משפט מעניין, הוא אמר, יותר ערבים עזרו לי לכבות את אותה שריפה. הוא לא היחיד שנתקל בסיטואציה הזו, והעיר היא מורכבת, היא לא מורכבת רק מאנשים מסוימים, היא מאוד הטרוגנית בהיבט הזה, יש בה המון אנשים מכל מיני דעות וכל מיני מחשבות, יש הרבה אנשים שהם פחות אוהבים את הממסד והשלטון, ויש אנשים שכן הולכים איתו יד ביד, זה נורא נורא תלוי, אבל אני חושב שיש עתיד גדול לעכו, להפך, אני חושב שלעכו יש יתרון עצום שאין לאף מקום אחר בעולם, היא עיר תיירותית למרות שהיא עיר חיה לחלוטין, היא עיר תיירותית אבל היא לא תיירותית, זה עיר שאתה הולך בה, שאתה ישן בבית מלון, ובקומה מעל הבית מלון יש אישה נחמדה שתולה את הכביסה שלה, ואתה במרפסת, כאילו, וזה החיים, וזה מרקם החיים, וזה יפה. ולדעתי זה גם יכול לתת לכולנו הרבה, כי בסוף כולנו מרוויחים מזה. קצת לפני הקורונה הסתובבתי בעכו, וראיתי בכל מיני פינות, קרנות סמטה, שיש כאלה חבר'ה שמכינים ארמונים. עכשיו, אם זה בסמטה כזו שלא מבקרים בה יותר מדי, אבל יש מישהו שמוכר ארמונים, יש מי שקונה. והתיירות הייתה מדהימה באותם הימים, אבל הייתה הקורונה, שאחריה גם הישראלים גילו את עכו, כי אנחנו כישראלים מכירים את עכו כמקום פחות נקי, ופחות נעים, ופחות נחמד. אז אנחנו לא נבוא ונשלם עכשיו 1,100 שקל, 1,100 שקל כדי לישון שם באיזשהו מקום, אבל היום זה השתנה מאוד, ואתה יכול לקבל חוויה מאוד אותנטית, מאוד ייחודית, שהגיעה מצד אחד לישון במבנה עתיק, ומצד שני לגור בשוק שהוא מקומי, לא שוק תיירותי כמו שוק מחנה יהודה בירושלים למשל. אז אני עוצר אותך כי יש לנו 30 שניות, גם להגיד לך תודה, אני כתבתי פעם למסע אחרת חומות של תקווה, עם המון עתיד לעכו, ואני חושב שחבר'ה כמוך באמת הם אלה שמעלים את קרנם, אם היו יודעים כאן כמה אתה מדבר על העיר הזאת וכמה אתה עושה למענה, והופך אותה מפינה נידחת לבאמת איזשהו יעלום נוצץ, ועל זה שפו, אני גאה בך מאוד, שאתה קולגה שלי, שותף וחבר, ויאללה,
בואו לעכו. תודה רבה לכם.